שני זה משחקי הדיונים. אח הוא קצעם. תביא, אני אעשה. עכשיו תורי. תביא. היה. לא, הייתי ככה. עוד פעם. אני במסיבת פיג'מות. לא, אנחנו במסיבה שאנחנו בהופעה. הופעה שלי. תראו, זה ארוך. סליחה רבה. אני למד בבית ספר. בית ספר. אני אתן למורה כאפות של החיים. אוקיי. אז עכשיו אני שובר את הלוח. אוקיי, הפילטר הבא. הפילטר הבא אנחנו זוקים. איזה כיפה, איזה כיפה. עכשיו תורי. יאללה, רע. תור לי יום. הנה, אני אתחיל. לא, לא לקצר. פילטר הבא. בוחרים לנו חתול. איזה דומה. הרצון גש. כן, אבל לא הבנתי מה. יאללה, בוחרים עוד פילטר. בחר. תלחץ. יאללה, פילטר הבא. מה פה? המייני? לא, הפילטר. משחקי הדיונים. לא, אני שונא אותה. יאי, אני מטר 2. יאללה, סוחר, מי אתה? כאילו שאני מבין משחקי הדיונים אוקיי, אבל... נו! אתה, זאת. היא טובה. יאללה, ביי!